ערב טוב, אני טל, כמו שאמרו מקודם, צוות טכנולוגיות או מפתח אחת הטכנולוגיות. עכשיו, אני מאמין שכן שווה ללמוד רגע מהעבר כדי להיות חכמים בעתיד. אז אני אציג לכם את הדמוקרטיות הישירות שקיימות כבר בעולם. כלומר, לא צריך להמציא את הגלגל מחדש, מישהו כבר עבד כבר. אבל לפני זה, אני רוצה רגע לדבר... האם אנחנו בכלל חיים בדמוקרטיה? לא ישירה, דמוקרטיה. האם אנחנו חיים בדמוקרטיה? להסתכל על הדמוקרטיות ולראות לאן אנחנו הולכים, שזה הטכנולוגיה. אז אני אשאל אתכם שאלה בסיסית, אני רוצה באמת תשובות מהקהל. האם ישראל היא דמוקרטיה? יש בה שלטון דמוקרטי, האם זה נכון? כן. כן? למה? רגע, מה אתה אומר? למה היא דמוקרטית? היא לא משהו אחר, היא לא דיקטטורה. אגב, אתם יודעים למשל שברית המועצות הייתה, מה ראשי התיבות היה? איך? דמוקרטיה עממית. כשסטלין היה ראש הסיפור הזה, היה שם דמוקרטיות עממיות. אז זה שכתוב בטייטל דמוקרטיה לא עושה את זה דמוקרטיה. אז מה ישראל כן? או למה היא דמוקרטיה? למה מישהו חושב? קודם כל, מה זה דמוקרטיה? מה, איך? שלטון העם. האם העם שולט? כן. איך הוא שולט? אתה יכול... אתה עכשיו מחר רוצה להוציא הצעת חוק, אתה יכול? אתה חלק מהעם. יש פה שלטון נציגים. נציגים, או. רגע. כן. כל אחד פה יכול להיבחר לכנסת ולהשפיע. כל אחד. כל אחד. נכון. עכשיו, אגב, אתם יודעים כמה צריך להיות כדי להיות חבר כנסת? במפלגה שיש בה למשל בחירות, כמה עולה להיבחר להיות חבר כנסת? ניר, אתה יודע, כמה עולה להיות חבר כנסת, נכון? אתה יודע? 500,000 שקל. אני, למי שיש 500,000 שקל, ירים עכשיו ונריץ אותו לאיזה מפלגה. לא 500, אבל אזור ה-100,000 שקל לפחות. איפה המספר הזה? מה הוא מבטא? 100,000 שקל זה רק עבור... לא, כשאתה רץ לפריימריז, כדי להריץ מטה ולהריץ את הפעילים ואת הכל, ויש מספרים, זה לא המצאות. 100,000 שקל אתה צריך, לפחות. עכשיו יקום כל מי שיש לו 100,000 שקל לבזבז על מסע קמפיין, וזה בתור התחלה. אז זה כבר לא כל אחד, זה כל מי שיש לו 100,000 שקל יכול לרוץ. אלא אם כן, אגב, מאיפה אתה... שנייה רגע, מאיפה הם מקבלים את ה100,000 שקל האלה? לא מימון מפלגות. זה מדבר על חברי כנסת, לא על המפלגה עצמה. מאיפה האנשים האלה? למשל, בוז'י הרצוג, כן. תודה. יפה, בוז'י הרצוג, שהוא רץ בפעם הראשונה כשהוא התחרה מול שלי, קיבל מחברים שלו, מ-55 חברים שלו, 1,000,000 שקל. בוז'י, מפלגת העבודה. מספרים בדוקים, זה המספר. 1,000,000 שקל הוא גייס מ-55 אנשים, נחשו למי הוא חייב טובות אחר כך. אם הוא היה ראש ממשלה, הוא בכלל היה חייב, היום הוא אופוזיציה, אין לו מה לעשות עם זה. אז מדינת ישראל היא לא דמוקרטיה, תכף נגיד מה היא. קל, אל תלך רחוק. עכשיו את הבחירות בארצות הברית. כן, בעלי חברות הנפט, לא? בדיוק, ככה זה עובד. אז אנחנו לא דמוקרטיה, אנחנו משהו אחר. כמעט, לא עד כדי כך, חצי דרך. רוסו באמנה החברתית מגדיר את זה כאריסטוקרטיה נבחרת. כלומר, אנחנו בוחרים את הטובים, ככה הוא טען, הוא עוד לא כל כך הכיר דמוקרטיה נציגית, זה היה בהתחלה. האם הם חבר'ה טובים, האם זה אכן האריסטוקרטיה אנחנו בוחרים? גם... היה לנו מלך. גם במקורות היהודים היו בוחרים את שבעת טובי העיר. נכון. אתה לא יכול להגיד שהשיטה הזאת היא פסולה. לא, אני לא אמרתי שהיא פסולה. זה להיות אחד משבעת טובי העיר או מהאריסטוקרטים הנבחרים, אתה בכל זאת צריך שיהיו לך תכונות שהן מעל הבן אדם הממוצע הרגיל שבאמת רוצה להיות אחד מהנבחרים. נכון. אני אענה רגע על הסיפור הזה. זה נכון, היו שלטונות של חכמים. אם תסתכלו, מי שיצא לו פעם לשיר אשת חיל, שבעלה יושב בשערים, זה אותם חכמים. אני מדבר רגע על מדינת ישראל. חברי הכנסת, אני יכול להגיד לכם, לפחות איך שאני שומע אותם בכנסת, לא כולם עושים לי רושם של... כן, בדיוק. אני רוצה רגע להמשיך, בסדר? אז אנחנו לא אריסטוקרטיה נבחרת, אנחנו אוליגרכיה נבחרת.
אנחנו למעשה לפי רוסו, ז'אן ז'אק רוסו, הפילוסוף המדיני, לנו במדינת ישראל יש אוליגרכיה נבחרת, אוליגרכיה זה לא מה שאנחנו מייחסים היום, זה מיעוט. מיעוט שולט, זה הנבחרים. אנחנו מיעוט ששולט, זה נקרא אוליגרכיה נבחרת. ואנחנו בתכלס אוליגרכיה נבחרת למחצה, כי רק מי שיש לו 100,000 שקל ומעלה הוא בעצם יכול להיבחר לשם. אז מה הבעיה? זה עובד, לא? מה אכפת לנו? יש את בעיית הסוכן. ניר, אל תיעלם, בסדר? מישהו מכיר חוץ מניר מה זה בעיית הסוכן? בעיית הנציג גם. מה הבעיה איתה? כן. מה ההשלכות של בעיית הסוכן? מה ההשלכה של בעיית הסוכן בחברות העסקיות? שהוא יעדיף את האינטרס האישי שלו, על פני האינטרס הארגוני של אלה ששלחו. יפה. אם שמתם לב, בתאגידים ענקיים ששמים מנכ״ל, שמים לו בורד, ותמיד איכשהו השכר שלו עולה כשהחברה קורסת. מכירים את התופעה הזאת? זה בעיית הסוכן. כי הוא, הבחור שם, הנציגים, יודעים הרבה יותר מכם. והם יכולים לעשות מניפולציות. וזה מה שקורה כששישה מיליון איש ממנים 120 איש. הם עושים מה שהם רוצים לטובת האינטרסים שלהם, גם את זה אמר ז'אן ז'אק רוסו, מראש הוא הזהיר. ואז את לא עושים מה שאתם רוצים, אלא מה שה-120 איש רוצים. וזה קורה גם בתאגידים שיש בורדים חזקים והכל, בטח קורה בדמוקרטיה. אני אומר לכם, אוקיי, בואו נראה לכם מה זה דמוקרטיה. הדבר היחידי שאי פעם היה בהיסטוריה דמוקרטיה מלאה ואמיתית, זה אתונה. עכשיו אני אסביר לכם איך משרד החינוך מסביר את אתונה. עבדים ומעבדות נמוכים לא השתתפו, אז זה לא דמוקרטיה, נכון? היו אזרחים, היו. כן, כן, היו אזרחים. נשים לא השתתפו, ולכן היום המצב שלנו יותר טוב מהתונה. אז זהו, שזה לא נכון. תחשבו שבאותה תקופה לא היו בכלל אנשים שבחרו, בכלל, היה מלך. לא נשים ולא גברים. נשים התחילו להיבחר. מתי נשים זכו לזכות בחירה בארצות הברית? מישהו יודע? פחות, קרוב. 90 שנה, בדיוק 90 שנה. 1927 נשים התחילו להיבחר. שלא לדבר על שחומי אור, אפרו-אמריקאים, בסדר, מתי הם התחילו לבחור. כל העניין של זכויות שוויוניות זה 100 שנה האחרונות, חבר'ה, לפני זה נשים לא נבחרו, בטח לא לפני 2400 שנה שהדבר הזה התקיים, זה היה חריג, אוקיי? ואי אפשר לקיים כי העם לא יכול להתאסף. אז היום, העם יכול או לא יכול להתאסף כל שבוע? איך? באינטרנט, הנה. אבל, אגב, אם לא טענו את התשובות האלה נכון בבחינת הבגרות, אתם תיכשלו. אם טענו את מה שאני אמרתי, לילדים שלכם אל תספרו, כי הם יקשלו בבגרות, בסדר? ודיברנו עם משרד החינוך, והם לא הקשיבו לנו מאיזושהי סיבה נורא מוזרה. תנחשו אתם למה. אז בואו אני אספר לכם על אתונה, כן. בדיוק. זה הכיוון. יש כאן אינדוקטרינציה, למרות שאנחנו יודעים אחרת, יש כאן אינדוקטרינציה מאוד מאוד ברורה. שמונים מאזרחי ישראל לדעת שיש דמוקרטיה ישירה. עכשיו, יש דמוקרטיה ישירה, ותכף אני אגיד לכם, היום יש, והייתה לפני 2400 שנה. מדובר על אתונה, זה היה איזה 150 שנה. היה שם כל שבוע, שבוע יווני, הוא לא שבוע שלנו, הוא 10 ימים בערך. אנחנו הבאנו את השבוע של 7 ימים, בסדר? 10 ימים, כל 10 ימים. בין 6,000 ל-12,000 איש יושבים באספה, עומדים באספה גדולה ושומעים דעות ובוחרים באופן ישיר עם היד שלהם. ככה. כן, לא, וכל העם מצביע. זה ישיר. המועצה. עכשיו צריך ממשלה, אי אפשר רק שזה, לקבל החלטות. איך מקבלים החלטות? בוחרים ממשלה. הממשלה שלהם יבחרו 500 איש בהגרלה. למה בהגרלה ולא בבחירה? תחשבו רגע. שזה לא יהיה מוטה. למה בחירה זה מוטה? כל אחד מביא את החבר שלו, ממליץ רק על מי שמלחך את פנחתו. ואגב, רק העשירים יכולים להיבחר, כי זה... זה הצדק הפרוצדורלי הטהור. נכון. ז'אן ז'אק רוסו. נכון? יפה. ככה אנחנו מבטיחים, כן, זה הוא. ככה אנחנו מבטיחים שכל אחד יכול להיות בממשלה. עכשיו, אתה לא יכול יותר מפעמיים, וכל קדנציה זה שנה. ולא יכול להיות יותר מפעמיים. אגב, וכשאתה יוצא משם, היוונים לא היו טמבלים. אני לא יודע אם אתם יודעים, הם המציאו את מה שאנחנו קוראים תרבות המערב, וגם אנחנו. כל מי שיצא מהממשלה הזאת, אוטומטית עלה למשפט.
שהוא פושע וגנב, שיוכיח. כלומר, ההכחה היא שהטענת היסוד זה שהוא פושע וגנב, עליו להוכיח אחרת. ככה זה. עכשיו, כל אחד היה יכול לתבוע אותו, כל אחד. אם בא לך עכשיו להאשים אותו, היית עולה למשפט. עכשיו, אתם חושבים שמערכת המשפט הייתה ברחביה בירושלים? כלומר, זה השמה היום מערכת הזה? תתפלו, לא. העם עצמו היה השופט. בכל משפט, המשפט הכי קטן, היו 201 מושבעים כמו שזה, אבל זה היה השופטים. והמשפטים הגדולים, 1501. למה אחת? חס ושלום טקו, נכון? צריך לקבל הכרעה. ככה זה עבד שם. אגב, אחד הדברים שהראו פעם להיסטוריון אתונאי, מפה של אתונה. הוא הסתכל, הסתכל, אמר, זו לא אתונה. באתונה אנשים כל הזמן יושבים ומתווכחים. אז זה לא יכול להיות אתונה. אז ככה, הם ישבו כל הזמן, זה מה שהם עשו, ובאמת היו להם עבדים שעבדו להם. אגב, שילמו לעם, גם לעניים, שילמו חצי יום עבודה כדי לשבת באספה. שם הם ישבו, זה הפניקס, ותכף תראו, בשוויץ זה קורה אותו דבר עד היום. זה הגבעה הזאתי, עמדו הנועמים וכולם עמדו מסביב ושמעו אותם. היום יש לנו את שוויץ. דמוקרטיה כמעט ישירה, קיימת, כבר 750 שנה יש להם דמוקרטיה. מדינה שבמדדי חדשנות מספר אחד בעולם. שחיתות מהנמוכות בעולם. לא הייתה מעורבת במלחמה מאז 1848, שזו הייתה מלחמת אזרחים, שכל מה שנהרג שם זה 100 איש. אם אתם יודעים אמריקאית, כמה אנשים נהרגו באמריקאית? משהו כמו 600 אלף איש. אוקיי? העשירה בעולם פר קפיטה, ולא הכל בא מבנקים. הם בעיקר מקום עתיר הייטק. איפה, מישהו שמע על סרן? מרכז המחקר העולמי המתקדם ביותר בעולם, יושב שם. שימו לב, מערכת החינוך, מי שאכפת לו ממערכת החינוך, ההורים סוחרים את המורים, יש להם חוזה לשלוש שנים, היית מורה טוב, תישאר, לא היית מורה טוב, ביי ביי. אגב, האזרחים למשל, מעורבים בממשל, אין שחיתות, כי האזרחים מתנדבים בממשל, ואז הם רואים את השחיתות. והכי חשוב, האזרחים הם אלה שקובעים את המיסים. כמונו בדיוק, 8.5 מיליון איש. כן, בדיוק כמונו. עכשיו, כולם אומרים, סבבה, שוויץ. אבל חבר'ה, שוויץ היא בגלל שיש להם 750 שנה דמוקרטיה ישירה, והם נמצאים בדיוק כמונו במרכז אירופה בנקודת המפתח. ניסו לכבוש אותם. עכשיו, עוד דבר אני אגלה לכם. בדמוקרטיות ישירות, יש את החיילים הכי טובים בעולם. וכל מי שניסה להיכנס לשוויץ במשך 750 שנה, חטף כאלה מכות שלכן יש להם שלום, וכולל הנאצים לא התעסקו איתם. תחשוב עליך כחייל. אם אתה עכשיו משרת דיקטטור, אתה מוכן להקריב את החיים שלך? אבל אם אתה באמת בחרת ואתה זה שקבעת את המדינה ואתה המלך של המדינה, ואנחנו רואים את זה הלוך וחזור, דמוקרטיות לעולם כמעט מנצחות דיקטטורות, בגלל שהחיילים יודעים שזה שלהם. אז אף אחד לא מתעסק עם השוויצרים ולכן יש להם שלום. ככה זה נראה, חבר'ה. כמו באתונה, יש במה ומצביעים ככה. עכשיו, אין את זה כבר היום, זה רק בשלושה מחוזות יש את זה, אבל ככה זה היה פעם, היום הם מצביעים בדואר. הם מצביעים על כל דבר וכל שטות שהם רוצים, באיזה רמה שהם רוצים. זה קיים, הם מצליחים, יש להם פרלמנט, אבל כשמעניין אותם, הם הולכים ועושים הצבעה, והעם קובע. העם הוא הריבון. עכשיו אני אומר, כל כך נחמד ויפה, איך מביאים את זה לכאן? איך אנחנו מביאים? אני עושה סיפור קצר ארוך, כי אני לא רוצה להלאות אתכם. אבל מילת המפתח היא לגיטימיות. אם תושבי מדינת ישראל יחשבו שמערכת הדמוקרטית הישירה היא לגיטימית, הם יקבלו את זה. ואם לא, הם לא יקבלו. מערכת דמוקרטיה ישירה. לגיטימי זה בתפיסת האדם שזה אכן מותר. אוקיי? האם מותר למשל סרבנות כן או לא? יש כאלה קהלים שיגידו כן ויש כאלה שיש לא. זה לגיטימי או לא לגיטימי לפי הקהל. עכשיו, אני פעיל מ-2008 בדמוקרטיה ישירה. ב-2008, כשאמרתי את המילה דמוקרטיה ישירה והסברתי מה זה, כולם חשבו שאני משוגע. בסדר? היינו 15 חבר'ה שחשבו שאנחנו משוגעים, לאט לאט נזהרנו. ואז ב-2011 חל משהו, והיום אני מגיע למועצות. עבדתי בעירייה, בסדר? עירייה, וקידמתי תהליכים כאלה. היא שילמה לי כסף טוב כדי לקדם תהליכים. עיריית תל אביב עושה את זה, עיריית ירושלים עושה את זה, עיריית רעננה עושה את זה. והם עושים את זה כי הם מבינים שהציבור רוצה את זה. וככל שהעם כאן יחשוב שזה לגיטימי, ככה אנחנו ננוע לשם. אפשרות אחת זה לעשות קמפיינים, שיווקים, פוליטיים,
זה עולה הרבה כסף. מה? לשכנע. לשכנע, כן. אבל זה עולה הרבה כסף, הרבה משאבים. ותאמינו לי שהאליטות לא ממהרים לוותר. שימו לב שהיום במדינת ישראל, משרד החינוך לא מוכן לדורותיו, לא מוכן שתדעו שיש דמוקרטיה ישירה, לא מלמד אתכם. אז אתם מצפים למאבק. במקום זה אנחנו מציעים אפליקציה. אפליקציה יש לכולם, כן. אני רוצה לציין, זה היה סרטר שאמר, אל תצפו שבעלי ההון ידעו לכם להצביע על לקחת מבית ההון. כן. אגב, אתם יודעים מתי התפתחה הדמוקרטיה בעולם? במלחמת העולם הראשונה, תבדקו אותי מתי ניתנו זכויות ההצבעה. למה? כי כשאתה מוציא מיליונים למלחמה, אתה רוצה לתת להם תחושה שהם זה. אז היה להם אינטרס, אבל מאז אין להם הרבה אינטרס. על מה שאנחנו מציעים זה אפליקציה. בסדר? שיש לכל אחד מכם ועוזרת לכם להשתתף בקבלת ההחלטות. שהיא פשוטה ונעימה ונחמדה. אוקיי. אנחנו רוצים שהיא תהיה, ההחלטות שהתקבלו יהיו חכמות. למה הן צריכות להיות חכמות? אנחנו יכולים לעשות כבר היום הצבעה, כן, לא, ולהחליט. למה היא צריכה להיות חכמה ההחלטה? כדי שלא לצאת מאפנים. אוקיי, לא לצאת מאפנים. מה יקרה עם ההחלטות שאנחנו נקבל יהיו טיפשיות? מה יגידו עלינו? מה יגידו? המון הצביע עכשיו שצריך לתלות מישהו בכיכר העיר. מה יקרה? מה יקרה? יתלו אותו, נו. אגב, תלו בעבר, אבל מה יגידו העם על כזה דבר? הציבור הרחב. יפה, ואז יגידו, לא רוצים כאלה החלטות. אנחנו רוצים שההחלטות שיתקבלו באפליקציה יהיו חכמות. אנחנו רוצים שכמה שיותר ציבור יש שם, שלא יגידו שעכשיו החבר'ה האלה מתל אביב. כן, גונבים את המדינה. אנחנו רוצים שכל הציבור... הציבור עצמו. אנחנו בונים את זה שהציבור עצמו ינצח. ואנחנו רוצים שההחלטות יהיו טובות לאורך זמן, שאנשים יגידו, וואו, זה יותר טוב מהמערכת הקודמת. אנחנו רוצים להשתמש בחוכמת ההמון ולהוכיח שאפשר לעשות פוליטיקה הרבה יותר טובה ממה שיש היום. היי, אני אורלי, אני ראש צוות תקשורת, הוא עדיין בהקמה. מה שאני אבקש מכם זה לעזור בבחירה של השם, וזה אומר להיכנס שוב למערכת בבחירה שלי. אוקיי, אז להיכנס כאן ל... טוב, מה שהמערכת עושה כאן, לא, מי שהיה במערכת זה 53, ספור בדאטאבייס, בסדר? נכנסו למערכת, ומה שהיא ביקשה מהם, אורלי, זה להציע שם. אני אשאל אתכם שאלה, תוך כמה זמן לוקח להחליט שם כשכל אחד יכול להציע? 53 איש. כל אחד יוציע ולבחור שם אחד. כמה זמן לוקח? טוב, זה כתוב כאן את התשובה. 5 דקות. עם המערכת. והשם שיתקבל, כן, מה שקורה, כולם מציעים, ואז אתם יכולים לדרג וזה עולה למעלה. מה שקורה כאן, השם שיתקבל הוא, מה השם שיתקבל מי יודע? כל העם. כל העם. עד היום אנחנו משתמשים בשם הזה והוא נבחר כאן במערכת הזאת. נכון? וזה היה תהליך פשוט, אנחנו עושים תהליכים יותר מורכבים, והכל פועל באפליקציה, ואנחנו כבר בדור שלישי של האפליקציה, מה שראיתם כאן זה דור ראשון. ואנחנו הולכים ומפתחים. אז זהו, אנחנו נמצאים עכשיו בשלבי פיתוח, אנחנו רוצים לנסות לעשות מזה סטארט-אפ, אנחנו רוצים לעשות סטארט-אפ חברתי, אנחנו מחפשים את הדרך, אם לא, אז סטארט-אפ לא חברתי, אבל הוא כן ישמש בסוף את הציבור, העיקר ליצור כאן מודל כלכלי שיאפשר לזה לכם להשתמש באפליקציה הזאת, כדי שתוכלו לקבל החלטות מהבית, כדי שיום אחד, עוד כמה שנים, אנחנו מקווים, את ההחלטות על המדינה תקבלו מהסמארטפון, אחרי שחשבתם ושקללתם את הכל, אנחנו... בהזדמנות נסביר איך זה עובד. זהו, תודה רבה חבר'ה. תודה.